שלום חברים וחברות, אני מבלה עכשיו סוף שבוע כיפי באחוזת השטר המדהימה שבחד נס למרגלות רמת הגולן. אני רוצה לשתף אתכם בחוויה שלי. אני כאן לא פעם ראשונה, וכל פעם שאני בא לפה אני נהנה מהצימרים המדהימים, מהנוף הקסום שנשקף פה לכנרת שאתם יכולים לראות בסרטון, וכמובן מהאירוח הנפלא והלבבי של בר וגלי. אז מי שרוצה באמת לבלות סוף שבוע כיפי, כדאי לכם לבוא לכאן, אני אתן לכם אינפורמציה בתוך הסרטון. אז תהנו כמוני, ותמיד שיהיה לי משהו טוב לשתף אתכם, בכיף אני אשתף אתכם. אז להתראות בהמשך. אחוזת השטר, הנה זאת ה... כניסה, וזו האחוזה של שלושה צימרים מדהימים, אווירה פסטורלית, נוף קסום, הנאה צרופה מה שנקרא. אחת האטרקציות באחוזת השטר זה הצימר עץ היהלום, שהוא בנוי בצורה של עגלות. תכף נעלה ונצלם את זה מקרוב, כמובן נצלם את זה מבחוץ. בפנים אתם תוכלו לראות בתמונות, בנוי בצורה של עגלו. זה לא הצימר שאני שהייתי בו, לא שואה בו, פשוט האורחים עזבו אז אני יכול לצלם אותו. איזה נוף, איזה נוף. חבל גם שאי אפשר להעביר את הריחות הטובים. אני מצלם מתוך הצימר את הפרחים, וכאן רואים את הצימר האיגלו, זה נקרא היהלום. את הצימרים בפנים אני אראה לכם כשהם מצולמים, כיוון שהצימר שלי הוא די מבולגן ולא נעים לי להכניס אתכם פנימה. אני רק מראה לכם את הג'קוזי מבחוץ, את זה אפשר לראות. את הכיף של להיות בתוך הג'קוזי משאיר לדמיון שלכם.